ירושלים, בירתנו הנצחית, כאן באולפני ערוץ 20, בירושלים השלמה. מה לעשות שצריך להזכיר את זה מדי פעם, ירושלים השלמה? צריך, נכון? כי חברי הכנסת שלהם לא מקפידים לומר את זה, אז אנחנו נזכיר להם שהם בירושלים השלמה. גם נדבר על זה אולי בהמשך. האולפן הפתוח, התוכנית שלכם, חברים יקרים, התגובות שלכם מהבית באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 0404 וערוץ 20, וגם המספר, כאן על המסך למטה, זה הוואטסאפ שלנו, אתם יכולים לשלוח כבר שאלות, תגובות. אמרנו ירושלים, היום זה יום עם שני ירושלמים. מה נתחיל? נתחיל בימין או בשמאל? הכל בסדר. הלל ביטון רוזן. ערב טוב, בועז. ערב טוב, הכל בסדר? כן, ברוך השם. אתה לא בשכונת סגר או משהו ב... לא, האמת שלא. האמת שאתה פה כל יום בערוץ 20, איזה סגר ואיזה נעליים, אתה כל הזמן טייל. גר פה. כן. רן בר יושפט. ערב נפלא. ערב מצוין. גם אתה ירושלמי ש... בהחלט. בגבולות, וכולנו ירושלמים, אנחנו רוצים או לא. בלי ירושלים אפשר לסגור את הבאס. ירושלים צריכה להתפרס עד המסק בעיקרון, לא? אז... כן, כן. לאט לאט, נראה מי יהיה ראש העיר. טוב שאתה מעלה את הנושא הראשון של התוכנית, בסדר. טוב, חברים יקרים, בואו קודם כל קצת אולי למען הפתיחה נדבר על הנושא, כי איך שנפתחת פה התוכנית, אתם יודעים מה המילה הכי חזקה? נו. מנדלבליט. זו המילה הכי חזקה. זה מונח, זו לא מילה כבר. זה כן, זה כבר, זה מונח לנו כאן, מה זה מונח? יושב לנו על הראש, ולא עוזב אותנו הנושא הזה. גם היום פרסמנו ב-0404 בפרסום ראשון, על ארגונים שפנו בנושא הזה למבקר המדינה בדרישה שיפתח בחקירה, ומקצת אני אצטט מהנושא הזה, אבל צריך לומר, המאבק שלנו בנושא של מנדלבליט מתחיל ככה לראות, אור בכל מיני מקומות, פשוט אין כבר ברירה לאנשים, לא יכולים לא להתייחס לנושא הזה. נכון. אז באמת, לפני שאנחנו ככה באים ומתחילים לדבר, חשוב גם להזכיר ולציין משהו שעבר ככה מתחת לרדאר, שלמעשה היום אין מי שיכול לפתוח בבדיקה כנגד אביחי מנדלבליט. למה? כי אביחי מנדלבליט היום יש לו תפקיד נוסף, הוא גם ממלא פרקליט, ממלא מקום פרקליט המדינה, שזה שערוריה בפני עצמה שצריך לטפל בה, ויפה שעה קודם. אני מקווה מאוד שהעתירה שהגיש אותה שר המשפטים אמיר אוחנה בסופו של יום תתקבל וידונו בה במלוא הרצינות. עגבניות. אז זהו, מה זה מקווה? אנחנו לא... אני לא. אז לצערי, אני אופטימי, אבל אתה ריאלי, והלוואי שאני בסופו של יום גם אכיר במציאות כמה שיותר מהר, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שהדברים שנמצאים מתחת לפני השולחן הציבורי, לצערנו הרב, חמורים מאוד מאוד מאוד. אנחנו נמשיך להזכיר את זה, נמשיך להדגיש את זה, עד שהאמת תצא לאור. יש לנו שתי בעיות מרכזיות שאתה אומר אני ריאלי, ו... בגללן אני ריאלי. אחת זה ה-61 לפחות שצריך, מנדטים, זה קודם כל. אבל יש לנו בעיה מרכזית הרבה יותר לפניה, ואני מדבר עליה בשבוע האחרון כי זה כבר נמאס, זה חבורת הדגים בבלוק הימין. כולם שותקים. אז מה אתם מצפים? אם חברי הכנסת, נבחרי הציבור, דגים, לא מדברים, מה אכפת לבית משפט? אלה לא מדברים. למה שאנחנו נתעסק בנושא הזה? זאת אחת הבעיות המרכזיות. הם לא כל כך ימין. יש לי אגב הרבה הערכה לחברי הכנסת, מכל המפלגות, במיוחד מהמפלגות של המחנה הלאומי, הם לא כל כך ימין. כשחבר כנסת קורא לערבים בשם אחר מלבד ערבים, זה לא כל כך ימין. כשחבר כנסת לא מדבר על החלת הריבונות בכל יהודה ושומרון, ופועל כדי לעשות את זה, זה לא כל כך ימין. עכשיו, שוב, אנשים טובים עושים עבודה טובה, אני לא מזלזל בכלל. אבל אידיאולוגית, בואו נשים את הדברים לשולחן. זה כשאנחנו כל פעם אומרים, ממשלת ימין, ממשלת ימין. איך פעם אחת איינשטיין אמר, הכל יחסי בחיים? אז יחסי, זה ימין, אבל הדופן הכי ימנית היום בממשלה היא יותר שמאלה ממה שפעם היה מרץ. טבנקין, סליחה לשיעור בהיסטוריה, אבל ב-68, טבנקין אמר, כמובן שהערבים הם לא עם, ושתי אגדות שלנו, זה היה המרץ של פעם. איכשהו, מה שקרה זה שמי שנשאר במקום הפך להיות מאוד מאוד ימינה, כי השיח כולו זז מאוד מאוד שמאלה. אז מה... אולי אפשר להגיד, להבדיל אלפי הבדלות, הכל כל יעקב, הידיים, אנחנו מכירים את זה. תשמע, רבין... זה לא בדיוק אותו משפט שמתייחס לזה, אבל... אני חייב להוסיף על מה שרן אומר. בשנת 81, אם אני נוטה בבחירות, הסיסמה של מפלגת השמאל הקיצוני, רק כך, מי שזוכר, הייתה שתי מדינות לשני עמים. היום זה כבר סיסמאות של מפלגות ימין, שאומרים לעשות... לא סיסמאות, נאום בר אילן, ראש הממשלה. נאום בר אילן. סיסמאות, זה אג'נדה. עד היום הוא לא חזר בו, הוא לא חזר בו. כן, יכול להיות שזה גם תרגיל, אני לא יודע אף פעם לאכול את זה, אבל זה... רן צודק, ויותר מזה, אתה מאוד צודק. אתה יודע למה אתה צודק? כי לפעמים אני צודק. לא, אני גם מוסיף, זה לא רק נבחרי הציבור הימנים, זה גם העם,
הימני, שקורא עצמו ימני. היום אני עברתי מול המחאה בבגץ, היו שם אולי 10 אנשים. עברתי אחר כך למחאת משפחות השכול, שהיא מחאה של כולנו, שאסור לקרוא לה מחאה כזאת, זה מחאה של עם ישראל, כנגד הרצון לשחרר מחבלים עם דם על הידיים. היו שם רק כמה בני משפחה. אז אם אנחנו לא יוצאים ולא תומכים, וגם בגורן אתה היית שם, לא היו שם לדעתי יותר ממאות הלוואי במקרה האופטימי. אז נבחרי הציבור אדישים. נבחרי הציבור אדישים. אם היה בגורן 7,000 איש ו-70 אלף איש... אני לא מסכים איתך. הם היו מרושים יותר מחויבים מאוד. בוא נגלה לכם משהו, אתם יודעים מה? בוא נגלה לכם משהו. בקרב כמה פעילי ימין, וגם חבר'ה גם כולל של הליכוד שיש שם, ועוד כמה שמדברים בימים האחרונים, הרבבו אותי בשיחות האלה, ככל הנראה מתוכנית הפגנה נגד חברי הכנסת של הימין. שיתחילו להתעורר, ומי שלא יתעורר, לא יספרו אותו אחר כך. אבל אני רוצה להגיד כאן משהו. הנה, אני מגלה. אני רוצה להגיד כאן משהו שהוא טיפה שונה. אני לא חושב שהנושא הזה של, נקרא לזה, ריסון בית המשפט וריסון הפרקליטות, אני לא באמת מאמין שזה נושא של ימין ושמאל. זה הפך להיות נושא של ימין ושמאל. מצד האמת, זה נושא של מי שמבקש דמוקרטיה ומי שמעוות את הדמוקרטיה. ואגב, הטענה שלי, שזו הטעות הכי גדולה של הימין, כי הימין יכול לצעוק עד מחר, אבל אם אין עוד גוש משמעותי מהמרכז, אפילו עם השמאל, שאומר, אתם צודקים, כי עכשיו מדובר על נתניהו ומנדלבליט, נניח שזה היה מישהו אחר, עזוב, לא נתניהו, איך אני רוצה שהמדינה שלי תקבל הכרעות? אני מוכן לקבל את זה שלפעמים אני אפסיד, שלפעמים אני אהיה באופוזיציה, אבל שכללי המשחק יהיו הוגנים. ולכן אני אומר, זה לא רק ימין. הביקורת שלי על הימין זה על מה איך לא מטפלים במסתננים הפושעים האלה בדרום תל אביב. הביקורת שלי על הימין זה הבנייה הלא חוקית שיש בנגב וביהודה ושומרון. הביקורת שלי על הימין זה השוק החופשי שהם לא מאפשרים לו לתפקד. דווקא בנושא של המשפט, זה לא רק הימין. אני אומר לחבר'ה מהשמאל, תתעוררו, תתעוררו, אתם תאכלו את האחר כך גם כן. טוב, ציפורה מרקוביץ' שכותבת, שואלת, איך זה שמישהו מאיים בפומבי ברצח על בנו של ראש הממשלה, או בפגיעה, זה יותר נכון, והמשטרה, טוב, היה גם איומים גם כאלה, האמת, מאחרים, והמשטרה לא עוצרת אותו, האם כדי לעצור אותו צריך להגיש תלונה. ציפורה ישר לסיפה, גם כשהוגשה תלונה לא עוצרים אותו. לא ביבי, לא חוקרים, לא... מה לעשות? צריך להבין את העניינים האלה. יאיר נתניהו הגיש כמה וכמה תלונות, לא היום, לא אתמול, עד שאנחנו לא התחלנו לעשות סביב זה רעש, ופניות, וערבבו שם כל מיני, איפה הפוליטיקאים שלנו, ואיפה זה, ואיפה זה. אז היום המשטרה נזכרה להוציא הודעה שאנחנו חוקרים גם בגלל שראש הממשלה עצמו התלונן. צריכים לחכות שיפגעו בבן שלו עד שמישהו יודיע לתקשורת שהוא עושה. אגב, זה שהודיעו לתקשורת, זה עוד לא אומר שיעצרו גם, ואולי עכשיו בגלל שאנחנו אומרים יעצרו, אבל הגיע הזמן שתעצרו, כי אחר כך את מי תאשימו? אז באותו נושא אני יכול לחשוף כאן בפני הצופים ובפניך, מה שאתה כבר מכיר ויודע, שאני במכשיר הסלולר שלי נמצא סרטון של אותו חיים שדמי, ומפאת זכויות יוצרים אנחנו לא יכולים לפרסם אותו, אבל אפשר להגיד מה התוכן שלו, הוא בסיום חקירת משטרה, קורא לראש הממשלה לשעבר אהוד ברק להשליך בקבוק תבערה לתוך בלפור. זה סרטון שקיים אצלנו. אבל לא תופסים את אהוד, יש לו מסכה, אפשר, הוא יכול... הבן אדם הזה, הספציפית, אותו בן אדם שאני כבר לא רוצה לחזור על השם שלו, מסית כדרך קבע במדיה החברתית כלפי ראש הממשלה וכלפי אנשי ציבור ימניים. אגב, גם כלפי אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, הוא הסית לא אחת. ופשוט, כדרך קבע, מגיע למשטרה, משחררים אותו, בלי שהוא נותן את הדין, וזה בושה, וזה חמור מאוד. לא נכון, הוא שמאל, זה לעבור. הנועל. יש נועל במשטרה, שמאל, זה הנועל. מה אתה רוצה, שהם ישנו את הנועל? מה רק הדוברות? אם מישהו ישנה את הנועל, השוטרים פועלים לפי הנועל. שמאל, יאללה, הביתה. טוב, ימין שמאל, הביתה. דיבורים כמו חול ואין מה לאכול, צריך לומר, זה לא תגובה של אף אחד, זה אני אומר, אני פשוט מסתכל על התגובות, יש כאן המון תגובות, עוד מעט נקרא גם אותן, ואני חייב לומר לכם ש... בהמשך, בהמשך, בהמשך התוכנית, נהיה כאן עם איילת סלי כהן, שהיא פעילה חברתית שפשוט לקחה את עצמה, אספה את עצמה לתוך הטוויטר, לתוך הרשת הזאת, כדי, השמאל חי שם. ולאט לאט יש יותר פעילות של אנשי ימין שנותנים בראש שם, מה שנקרא. אחת מהן היא איילת, עוד מעט אנחנו, בהמשך התוכנית נהיה איתה, אבל בינתיים, בזמן ההפסקה, חברים, רוצו, מי שאין לו, תפתחו חשבון בטוויטר, תעקבו אחרינו, תראו, אני עושה פרסומת לטוויטר, מה לעשות? תעקבו אחרינו, תעקבו אחרי פעילי ימין, ותתחילו גם אתם להגיב, כי אז יש שם זירה אמיתית שמתנהלת, ואנחנו מתחילים לנצח שם. הגיע הזמן לתת נוקאוט, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו, מי כותב לנו מה, בוא נראה, קרן כהן. גם לי יש תלונות על החקים בליכוד, אך שלא ישתמע שהילד שקד ובנט, כך היא כותבת, יותר ימינה מהימין, כאשר ראינו איך הילד שקד לאורך כל הדרך טיפחה את מנדלבליט, ובהרממיות חזקה את הפרקליטות. מבחינה זו, הילד שקד עוד יותר מסוכנת מהדגים השותקים, כך כותבת קרן כהן. תרשה לי להגיב. בגילוי נאות. בגילוי נאות, שאני מאוד מחבב את הילד שקד, והייתי בימין החדש בבחירות מ"א. בזה שלא עברת אחוז החסימה, צריך לומר. עברת אחוז החסימה, אגב. לא אתה, הימין החדש. אני לא עברתי, אני הייתי, היה לי פלירטות קטן עם הפוליטיקה וכישלון מוחלט, הכל בסדר. אבל הסיבה שאנשים בכלל מדברים היום על מערכת המשפט כמו שמדברים, זה בזכות הילד שקד. עצם העובדה שהבינו שזה תפקיד שחשוב שיהיה בימין, זה הילד שקד. מינוי של שופטים שמרניים, זה הילד שקד. אפשר להעביר המון ביקורת, זה בסדר, אבל תעשו לי טובה. אם יש, היה לפניה את פרידמן, לא הצליח לעשות כלום. היה לפניה את נאמן, לא הצליח לעשות כלום. סוף כל סוף הייתה מישהי שילדה את השיח הזה. האם הייתה יכולה לעשות יותר? יכול להיות. האם אנחנו צריכים לעשות יותר? ברור. אבל אי אפשר... איך כיבדתי והקשבתי, ועכשיו אני אומר לך. בכבוד. הסיבה שמדברים על הילד שקד, כי נולד אמיר אוחנה, ורואים את ההבדל. עם כל הכבוד לילד שקד, רואים את ההבדל. פעם הילד שקד הוציאה מכתב נגד מנדלבליט למנדלבליט? היא פעם פנתה ואמרה לו, לא, אתה לא תמנה את מי שאתה רוצה, אני אמנה את מי שאני רוצה. כן, אבל מה קורה? לא, בוא, אם אתה שואל למה מדברים, כי רואים פתאום שאפשר אחרת. מה לעשות? צריך לומר את האמת, היא עשתה עבודה טובה בהרבה דברים, יש גם דברים שאולי לא פורסמו, יודעים, כל הסיפור של האקדח על השולחן, היא הראשונה שהתחילה לגעת... זוכר מי היה לפניה? שנייה, לא, אני מדבר על... אנחנו מדברים עליה. היא הראשונה שנגעה והתחילה לשגע אותם. ראיתי את ההרכב של 11 השופטים, לא ראיתי שינוי. בואו נשים את הדברים על השולחן. אני רואה את אמיר אוחנה, אני רואה את המכתבים שלו, אני רואה שלא דופק חשבון לא למזוז ולא לזה ולא לאף אחד, ועושה עבודה שאף שר משפטים לא עשה בישראל בתקופה כל כך קצרה, כשהוא יודע שהוא לא ימשיך להיות כנראה שר המשפטים, הוא לא דופק חשבון לאף אחד. זו הסיבה שמדברים על הילד שקד. צריך לומר את הדבר הזה. אז רגע, תן לי רק להוסיף על שניכם. אולי תגיד עוד פעם שאני צודק, פעם שנייה היום. ודאי שאני מסכים איתך, אבל רן, יש פה משהו קטן שאתה כן צודק. הילד שקד בא עם איזה סטט ככה, טק, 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 טקה, ואמיר אוחנה... לא, היא עשתה הרבה רעש, לא קצת, היא עשתה המון. זה מרעיש, שאתה דופק עם מסמר על קיר, זה מרעיש. אבל אמיר אוחנה בסופו של דבר בא עם קונגו וריסק את הקיר. זה מה שחשוב להגיד. מרסק, עוד לא ריסק. נכון, עדיין לא. אבל עכשיו, בדיוק מה שאתה אומר, עדיין לא ריסק. איך ריבונו של עולם מבטרים על מינוי של אמיר אוחנה? זה היה צריך להיות הסעיף הראשון בהסכם בין כחול לבן לליכוד. אמיר אוחנה ממשיך כשר המשפטים. רוצים? בבקשה, לא רוצים, תמשיכו. בן אדם שעכשיו אמור להחליף את שר המשפטים אמיר אוחנה במשרד המשפטים, הוא בן אדם שרן יכול להרחיב הרבה יותר ממני, עד כמה הנזק שלו לכלכלת ישראל רק הייתה חמורה. אני רק משער את הנזק שעלול להיות במשרד המשפטים. אז אני רק רוצה לומר, חלילה שהוא שמע שאני נגד אמיר אוחנה. אמיר אוחנה, אחד השרים שאני הכי מעריך, אחד השרים שאני הכי מעריך, וגם כשהוא היה חבר כנסת, אני הערכתי אותו בטירוף, באמת. הוא מבחינתי מייצג את הערכים של הליכוד כמו שצריך, לאומי, שוק חופשי. אני יכול לפרגל לו מכאן עד מחרתיים. אני רק רוצה להזכיר מי קיבל את תיק המשפטים לפני הילד שקד. זו הייתה ציפי לבני. אותה ציפי לבני שאם אתם רוצים לדבר מי עשה נזק, אז היא עשתה נזק כאן במובן הזה של ההתערבות של בית המשפט. זה בכלל לא שאלה. לא, זה חשוב מאוד, כי צריך גם לזכור עוד דבר אחד. בית המשפט העליון היום, במשפט עכשיו בעניינו של נתניהו, במה הוא עוד דן? בהסכמים הקואליציונים. מה מפריע לו? שבהסכמים הקואליציונים היום מדברים על להגביל את כוחו של בית המשפט. למה הוא לא דן בזה בהסכמים הקואליציונים הקודמים? כי מישהו בלי שמות, נקרא לו משה כחלון, החליט שהוא לא מוכן שזה יהיה בהסכם הקואליציוני. ולכן אני חושב שבהתחשב הנסיבות, מי שסוף כל סוף הזיזה את זה ואמרה לימין, תתעוררו, יש פה עניין משפטי, מגיע לת הפרגון הזה. זה לא אומר שאמיר אוחנה, הוא לא עושה עבודה מדהימה, ואני מאוד מאוד אשמח שהוא יישאר שר משפטים. כרגע נראה שבהסכם הזה, תיק המשפטים הולך להיות אצל ניסנקורן. עוד מילה אחת על הילד שקד, הראשונה שאמרה שצריכים להכיל שקיפות על ההסתדרות. ניסנקורן היה יו"ר ההסתדרות. משום מה יש לי תחושה שהוא לא ימשיך במהלך הזה שהילד שקד התחילה. כן, וזה חמור מאוד לכלכלת ישראל. ולמשפט, למשפטים בישראל. רק צריך להגיד עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שלילד שקד הייתה קואליציית ימין, יכלו לעשות הרבה יותר, ואוחנה, שהוא יודע שאי אפשר לעשות, עושה. נכון. הוא עם הגב לקיר? עם הגב לקיר לבד ועושה. וזה, אתה יודע מה, אפילו במקומות מסוימים הגדירו את זה התאבדות. אבל אני רואה את זה, את הפעילות של אמיר אוחנה מול משרד המשפטים, רק בהגדרה אחת. הוא עושה את השליחות הציבורית שלו.
נכון. בניגוד... אני מסכים. בניגוד לכמעט, כמעט 119, כמעט, לא כולם. יש עוד כמה שעושים, לא רק בעניינים האלה, גם בעניינים אחרים, לא צריך אפשר את זה. אבל הוא עושה את השליחות שלו בצורה מלאה, כשהוא יודע שכולם יהיו נגדו. לא רק, הוא גם מביא את האג'נדה שלו, שלשמה הוא נבחר, הוא מביא את הקול של הבוחר הימני, לתוך התפקיד, לתוך התפקיד. הרי מה זה שר? שר זה לא מנכ״ל משרד. שר התפקיד שלו הוא פחות מקצועי, הוא להנחיל מדיניות. נכון מאוד. אתם בחרתם אותי, אני נציג ליכוד, ימני, רוויזיוניסטי. אני נבחרתי להיות שר המשפטים כדי להביא אג'נדה ימין, אני לא מתנצל על זה. ויש עוד שרה אחת בממשלה שעושה את זה בלי להתנצל, זאת מירי רגב, חשוב לציין, שניהם באו עם איזושהי אמונה בצדקת הדרך ואמרו, אתם גם ככה לא אוהבים אותי אנשי שמאל, אתם לא מרגשים אותי, אני מביא את האמת שלי, אני מביאה את האמת שלי לתפקיד, בא לכם, תעקמו פרצוף, תשארו עם פרצוף עקום. אני גם מזכיר לך שעל אוחנה הם התחילו סיפורים וכתבות וזה, תמשיכו, כל בסדר. איזה משהו מגלוב. אני אפילו אפרגן לו עוד, אני משוכנע שכל תפקיד שר שהשר אוחנה יקבל, הוא יקדם מדיניות של ימין. גם אם הוא יהיה השר לביטחון פנים, הוא ידאג שיהיה ביטחון יותר בדרום תל אביב. אני משוכנע שמשר התקשורת הוא יעזור לפתוח את התקשורת במדינת ישראל, אני בטוח. אחד באמת... אם הוא היה שר השיכון, היינו בונים אולי ביהודה ושומרון, אבל... לא, אני אומר... ליצמן, אני לא יודע כמה מעניין אותו יהודה ושומרון. גם גילוי נאות, גם את אמיר אוחנה אני מכיר. לא מעניין אותו נראיתי. גילוי נאות, גם את אמיר אוחנה אני מכיר ברמה האישית, אני מאוד מחבב אותו, אני חושב שהוא עושה עבודה פנטסטית, לא פשוט סותר. טוב, בגובה אתם מתאימים קצת, אפשר לומר. טוב, יריב שואל אותנו, כותב לנו על הוויכוח, לא ויכוח, ציוצים אם אני לא טועה, אולי הוויכוח, אחמד טיבי, סמוטריץ', הסיפור של אין עם ערבי. טוב. אין עם פלסטיני, בואו נקרא לזה כך. אז תשמע, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, אבל לצורך הלימוד הכל כך ברור זה נשתמש בזה. לפני פחות מ-100 שנה, היו אנשים שהחזיקו שלטים, ועל השלטים היה כתוב Free Palestine. מי החזיק את השלטים האלה? היהודים. אף אחד לא חשב שכשאומרים את זה, מתכוונים לערבים. לערבים קראו ערבים. זה השתנה עם אש"ף, ארגון הטרור הרצחני, שכל המטרה שלו הייתה להשמיד את ישראל, לצופים שפחות בקיאים בהיסטוריה, אש"ף קם ב-1964. ב-1964 ישראל עדיין לא שחררה את יהודה ושומרון, ועדיין לא שחררה את חבל עזה. והמטרה של אש"ף הייתה, ואגב לא השתנתה, הסירו, הכניסו, המטרה שלהם הייתה ברורה, להשמיד את מדינת ישראל. הם אפילו לא ביקשו להקים מדינה. הם אמרו, אחרי שישראל תושמד, נחלק את החלק, את המדינה למדינות מסביב. אבל באיזשהו שלב התחילו להתייחס למילה פלסטינאים לערבים. עכשיו, שים לב איך אני קורא לזה, פלסטינאים. למה אני אומר את זה? כי עם השנים זה הפך להיות מה, וכל פעם שאני רק אומר את המילה הזו עושה לי רע, אבל מפלסטינאים זה הפך להיות פלסטינים, אבל יש בעיה. חברת הכנסת לשעבר ענת ברקו אמרה ובצדק, ערבים לא יודעים להגיד פי, אין להם פי באלף בית, אז הפכו את זה לפלסטינים. פלסטין, כאילו זה עכשיו. עכשיו, מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד משמעותי. הטענה של השמאל מחולקת לשתיים. יש שמאל ציוני שאומר, מתוך אינטרס לאומי, אני רוצה להיפרד מהערבים, לשמור על רוב יהודי בדמוגרפיה, דמוקרטית, העולם יאהב אותנו, בסדר, לא מסכים, טענה. ויש שמאל לא ציוני. שאומר שעצם הקיום שלי כאן זו עוולה מוסרית. כשקוראים לערבים בשם אחר מלבד ערבים, מעמידים פנים ומעוותים את המציאות במחשבה שהם היו פה קודם. וזה לא נכון. איך אני יודע שזה לא נכון? מכיוון שיהודים וערבים יש משהו מאוד מעניין בשם המשפחה שלהם. אתה יכול לדעת הרבה מאיפה הם מגיעים לפי שם המשפחה. כשקוראים למישהו, מוחמד אל-מסרי, אתה הגעת ממצרים, מוחמד אל-ערבי, הגעת מערב הסעודית, אל-חורני, הגעת מסוריה, אל-עראקי, הגעת מערב ישראל. יפה. ולכן במובן הזה צריך להבין, מהגרים, זה בערך כמו שהמסתננים בדרום תל אביב, עוד 50 שנה יגידו, אני פה אלפי שנים. אגב, משרד התיירות של הרשות, כתוב שהם נמצאים פה מיליון שנה. זה אחרי שהיה להם תיקון שהם היו פה 2 מיליון שנה. וזה משהו מהותי, כי אם אנשים חושבים, וזה מחלחל לאט לאט לשמאל הציוני, שבעצם הקיום שלנו זה קיום בחטא, אנחנו עוולה, ולכן נתפשר על יהודה ושומרון, ויסלחו לנו על 48, זה עיוות מוסרי. אם יש לי קריאה אחת לציבור שלנו כאן, למאזינים, פשוט למחוק את המילה, למחוק את התודעה של הערבים ביהודה ושומרון ובעזה, יש שאיפה לאומית, צריך למחוק את זה לחלוטין. אני לא חושב שיש פה עניין לפשרות, יש רק דבר אחד שאפשר לעשות, וזה לנצח, אגב, גם לחברי הכנסת, להפסיק להשתמש במילה, ואני אומר את זה עכשיו פעם אחת אחרונה, פלסטינאים, לא להגיד את זה, ובטח לא בהטיות שלה, עצוב לי מאוד שיש ערוץ תקשורת, לא אציין את השם שלו, שאמור להיות מהצד היותר ימני, שכשהוא מציין באתר שלו, הוא משתמש בפי סמך ת', זאת אומרת, בגרסה הכי מתקדמת, פי סמך ת', זה אומר
בגרסה הכי שקרית. הכי שקרית, וזה כאילו שהם בלפנינו. אז לחבר הכנסת אחמד טיבי, שזה כמובן עצוב לי שהוא חבר כנסת, במדינה מתוקנת הוא היה צריך להיות לכל הפחות בכלא, בן אדם שהיה עוזר של רב המרצחים ערפאת, אני אומר לכל הפחות בכלא, הוא כרגע ניצח במאבק, כן, הוא חבר כנסת, אני לא, אבל צריך להבין מה מקומו, הוא לא שייך לכאן, זה שהוא חושב שאני הקולוניאליסט, שלא יתבלבל, ערבים נקראים ערבים כי מגיעים מערב, הוא זה שהוא קולוניאליסט פה, אבל צריך לומר גם בצורה אמיתית, הוא תותח, צוחק עלינו. הוא יזבק, עושים איתנו צחוק, לא סופרים אותנו, הם עוד, הם מבחינת העבודה שלהם, הם עושים אותה לצד הטוב ביותר, צריך לומר, ואף אחד לא עושה להם כלום, אולי גם זאת הסיבה שהם יכולים לעשות את זה, ומי שלא יודע, דגל פלסטין, זה דגל אשף. דגל אשף. דגל טרור. נכון. מי שלא יודע, אני ב-87, 88, כשהיינו בעזה, אינתיפאדה הראשונה, היינו הולכים ומכריחים אותם להוריד בעזה את הדגלים האלה. פעם זה היום זה פה בירושלים, במזרח העיר חופשי, בעיר העתיקה. במזרח העיר, בכנסת. בכנסת. מה אתה הולך רחוק? מה אתה הולך רחוק? התחרפנו פה. זה דגים. אתה מבין? דגים. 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 שנים שדגים זה אפילו הדגים מה, לא יודע איזה, מה הדגים הכי פשוטים שיש? כאלה, אגב, המושטים בוא, כאלה. בוא רק נזכיר, אשף זה לא איזה התקוממות ככה שבאה כאן, כן? זה בן אדם, ערפאת עם אח שמו, שהגיע מקהיר, אחרי זה טוניס, אחרי זה הגיע לישראל. הם לא מכאן. הם מהגרים לא חוקיים שבאים לפה. עכשיו, בוא רק נפריד. האם היו ערבים שחיו בארץ ישראל לפני הקמת מדינת ישראל? כן. היו ערבים. לא הייתה זהות לאומית ערבית. וזה עצם המחלוקת. אף אחד לא אומר שערבי שחי פה לפני שישראל קמה לא צריך לקבל זכויות. אגב, אין לי שום דבר נגד ערבים. אין לי שום בעיה שיהיו ערבים חברי כנסת, שיהיו שרים ערבים, הכל בסדר. הבעיה זה מי שלא מוכן לקבל אותי כישות לאומית כאן. זו הנקודה. ויש הבדל עצום בין להגיד, היה פה מוחמד שגר באיזשהו אזור במדינת ישראל, לבין להגיד שהייתה פה קבוצה ששאפה לזהות לאומית, ואנחנו הקולוניאליסטים האירופאים באנו וגירשנו אותם, כי זה עיוות מוסרי. העיוות המוסרי הזה מגיע בטרמינולוגיה, והטרמינולוגיה הזו חשובה, ועצוב לי וכואב לי שחבר'ה מהימין, כולל חברי כנסת, כולל שרים, משתמשים במילה אחרת. ומי שאומר לי שאין מה לעשות, כי עכשיו זה כבר המציאות, אז זה לא נכון, כי עובדה שלפני פחות מ-100 שנה, Free Palestine, מי שקידם את זה, זה היה ההסתדרות הציונית, היה ZOA, Zionist of America, הם החזיקו את השלטים, אף אחד לא חשב. מילה אחרונה, הסרט Exodus, מי שמכיר עם פול ניומן, הסרט הזה, כשמדברים על היהודים, אומרים פלסטינים, זה 1970, זה לא כל כך הרבה זמן. 1970, קראו לערבים פלסטינים. כן, לא הרבה זמן, 50 שנה. בלבלת, זמן אף. אבל אני מתעסק בהיסטוריה, אי אפשר לשקר כאן. טוב, חברים, מזכיר לכם, מי שלא התחבר עוד לטוויטר, לא פתח חשבון, עכשיו הזמן, תתחילו לפעול שם, ימניים. אחרי ההפסקה, נעסוק בנושא הזה עם פעילה חברתית מאוד מעניינת, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים בהפסקה, אתם לא יודעים, אבל כי היינו על שקט גם בפייסבוק, אבל דיברנו על זה שאנחנו נרדמים, לא נרדמים בלילה, עובדים, מדברים ב-4 בבוקר, בסדר, יש פתרונות. לכאורה, לכאורה. לכאורה, לא לכאורה, אמיתי, אנחנו חכים, לכאורה, לא יכולים, יש לנו חסינות אבל אנחנו לא נפרסם, מה אנחנו חכים? יש דברים שמדירים שינה מעינינו. וואלה, כי אם הייתה לי חסינות, כמו לדגים בימין, אם הייתה לי חסינות כמו לדגים בימין, הייתי לוויתן. לא דג. נכון? לגמרי. פחדנים. לגמרי. פחדנים, כולם פחדנים. חבורה של פחדנים. חסור לנו, לא יכולים, לא זה. בשביל מה יש לכם חסינות? בשביל מה יש לכם חסינות? מה זו הגדרה הזאת? רק כשמוצאים נגדכם משהו, אתם משתמשים בזה? מה הקטע? מה הקטע? כשמוצאים משהו על אלה שמנהלים אתכם, אתם לא משתמשים בזה? טוב. חכים. חכים. יש איזה אולי ראשי תיבות לזה? חכמים, חכמים כולם. חכמים, כלומניקים, וזה טוב, לא נעים לי להגיד. הם לא כלומניקים, אבל בסדר. כלומניקים, יש הרבה שעושים עבודה טובה. צריכים לפרגן, אני אוהב את עם ישראל, מה לעשות? יש הרבה חברי כנסת שעושים עבודה טובה, צריך לפרגן ולהעיר בביקורת נעימה, חבר'ה תשתפרו. אחרת לא תהיו שם. יש, אבל מעטים מאוד. מעטים מאוד שעושים עבודה טובה. חכמים כל יום, ממש לא. לא יודע, משהו כזה, לא... טוב, בסדר. לא, אנחנו לא יורדים עליהם. הילד צליק כהן. כן. אלן, פעילה חברתית. אני עוקב אחריך בטוויטר, ואני חייב לספר גם לצופים שלנו, ויש רובכם בבית, לא מחוברים לטוויטר. צריך לומר את האמת, רבים לא מחוברים. גם אני לא הייתי עד לפני כמה חודשים, היה לי חשבון פתוח, אבל לא, איך זה נשמע?
חשבון פתוח, ליברמן עכשיו. היה לי חשבון פתוח בטוויטר, אבל לא השתמשתי, רק לפני כמה חודשים התחלתי, ופתאום זה אלפים, וגודל, ואמרו לי כל הזמן, תפעל גם בטוויטר. שאלתי, מה הטוויטר? כמה מילים אפשר לכתוב שם? מה זה נותן? אמרו לי, תקשיב, השמאל חוגג שם עליכם, על כולם. השמאל חגג. יערה זרד אמרה לי, למשל, העיתונאית, תפתח טוויטר, היא הראשונה ששכנעה אותי להתחיל לכתוב שם. ואז אתה נכנס, אתה רואה למשל היום גליקמן, אביעד גליקמן כותב איזה משהו, בום, טרח, הוא מקבל על הראש. מאיפה באתם כל הימין הזה שעכשיו יושב כאן לשמאל? תשמע, הטוויטר הייתה גזרה שהשמאל שלט בה. ובשנתיים האחרונות אני חושבת שהימין נכנס חזק. אני חושבת שהפעם הימין ידוע לעליונה בטוויטר. יש חבורה ענקית של צייצני ימין משובחים אחד-אחד, ממש אחד-אחד. עוקצנים, משובחים. עוקצנים, סרקסטים, מביאים הוכחות. ממש, אחד-אחד. ואני גאה להיות חלק מהם. ותשמעי, כשאני מסתכל על החשבון הפרטי שלך בטוויטר, זה 8,300 עוקבים, זה כמות עצומה לאזרח שהוא לא עיתונאי. אני מגדיר את זה פעילה חברתית, אבל את מגיעה להפגנות. לגמרי, כן. את עובדת בדברים אחרים בכלל ביום-יום, שום קשר, אבל בפועל, מישהו כותב משהו, נראה אותך ישר, בום, טרח, בין העיניים, יריעה. נכנסת. לשרים, חברי כנסת, לגמרי. כולם. זה כל הקטע בפלטפורמה הזאת של הטוויטר, שאתה, יש לך נגישות מלאה, כולם אותו דבר בטוויטר, שרים, חברי כנסת, כולם אותו דבר. וזה כל הקטע, שאתה יכול להגיד את האמת שלך ברגע הנתון, ושהיא תשמע, והיא תופץ גם לכל עבר, וזה כל היופי. וזה רשת שהיא באמת חזקה. אתה עובד בטוויטר, כן, אני עוקב אחר כך בעצם. שלושה שבועות. אלל, כן, אנחנו... שלושה שבועות, אתה... לאט לאט. הוא חדש בטוויטר, אנחנו בריצים. הוא יצא מהאקווריום. כן, האמת יאמר לזכות הילד שבאמת היא פרגנה, ובאמת יש כמה אנשי ימין שרואים בזה איזושהי משימה, אפילו שליחות, באמת לעדכן את האנשים מאותו מחנה ש-X פתח חשבון וכאילו לתמוך ולפרגן לו, כי באמת מבינים שככל שהצד הזה במפה הפוליטית והאנשי תקשורת שלו, אנשי תרבות שלו, יקבלו במה יותר מרכזית, אז בעצם במרכאות ננצח באיזשהו מאבק שם. ותודה רבה. למרות שאני חייבת להגיד, הטוויטר היא פלטפורמה שאני חושבת שאחרי הקלעים שלה זה שמאלנים, חייב להגיד את זה. הכמות חסימות של ימניים בטוויטר היא מפגרת לגמרי, זאת אומרת, זה משהו לא הגיוני. ועל מילה ש... טוב, זה בכל הרשתות החברתיות. אבל רק לימניים, זאת אומרת... כן, לימניים ולגופים. 04-04 עכשיו נמצא בהגבלה בפייסבוק, נמצא בהגבלה רצינית, ממש בקטע הזה, ואנחנו פועלים כדי לסדר את זה, אבל למה? כי המשרוקית של גלובס לא מוצא חן ביניהם, שאנחנו מצטטים את השר דודי אמסלם, כותבים שזה פייק ניוז. כן, אבל אנחנו... אז השר גם מתערב בזה עכשיו, אבל אנחנו נעשה את הסדר, אבל זה בדיוק אותו... אבל מצאנו דרך, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מרגישים שזה סוג של סזון כזה, של רדיפה פוליטית, ואנחנו כל הזמן מוכנים עם חשבונות נוספים. זאת אומרת, אם לי יש חשבון עכשיו שלי, יש לי עוד חשבון בסטנדביי, שאם חוסמים אותי, אני צצה ישר, כאילו, אתם לא יכולים עליי. יש מאיפה, טוב, אל תגלי להם את כל הקלפים. היית במחאה בחיקר גורן במוצאי שבת האחרונה. בהזיה הזאת. לקחו לחקירה שם את המארגן. כן. ואת היית בהפגנה הזאת. אני חייב לומר מהצד, לא נעים, אבל לעומת השמאל אנחנו חננות. שקטים, כי אנחנו... ולמרות זה חוקרים אותם וכו'. כי אנחנו עוברים סוג של סירוס. זה עצוב להגיד את זה, אבל אנחנו כל כך רוצים להיות בסדר בהפגנות שלנו, כדי שלא יסגרו לנו אותן, אז מסרסים אותנו. ואנחנו עומדים בכל התנאים ובכל ההגבלות, וגם בהפגנה בגורן שמרנו על כפפות ועל מסכות ועל... ובכל זאת זימנו את פיני לחקירה. ועל מה? על כפפות? על זה שאנשים עמדו בכביש, אנחנו הרי התחננו לשוטרים שיסגרו את הכביש. זה הזיה. טוב, יש לי פה כבר ארבעה שפתחו עכשיו חשבונות בטוויטר, כי הם שומעים שאנשים לא יודעים שיש זירות נוספות. הציבור היום, זה לא רק כלי התקשורת, יש אפשרות להגיב, יש אפשרות גם לשתף אותנו, את כלי התקשורת שם, במקומות שאחרים לא נותנים. אז זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה, כי בעצם הפלטפורמה הכי משמעותית של הימין להביע את עצמו כרגע, זה ברשתות החברתיות. זה הדרך שלנו לעקוף את התודעה, או האינדוס התודעתי שרוצים לעשות לנו בערוצים הרגילים. אגב, לי היה סיפור לא נעים עם טוויטר. היה לי טוויטר קטן עם איזה 400 עוקבים, רק בגלל שהייתי עם בן שפירו באיזה מקום.
וכשהתמודדתי לפני שנה, מחקתי אותו, כי אמרתי, זה לא רציני, אני כל פעם מעלה שם, הנה, הכנתי שקשוקה, כל מיני דברים לא קשורים. אז עשו על זה אחרי זה כתבה, מי שמחביא את הציוצים שלו בטוויטר. אז אני חלש מאוד בטוויטר, אני חושב שזו עבודה מבורכת, אני הלוואי שתגדלו בפעילות שלכם כמה שיותר, כי זה הדרך להעביר את המסר לאנשים. וככל שיותר אנשים יצרכו את התקשורת שלהם מהרשתות החברתיות, ובכלל זה גם הטוויטר, כך יהיה אפשר להגיע ליותר אנשים וללמד אותם, להסביר להם בכלל מה מדובר. רק משפט אחד על החסימה, זה לא מיוחד רק לישראל, גם יוטיוב, גם פייסבוק, גם טוויטר, עשו כבר מספיק מחקרים, וזה הייתה ועדה בקונגרס האמריקאי, על זה שהם חוסמים את הצד השמרני. שמה אלה דעות מסוכנות. ללמד אנשים להכין פצצה לא עלינו ביוטיוב מותר, אבל להגיד שמוסד המשפחה זה דבר חשוב, זה כאילו מסוכן מאוד שהציבור ישמע. טוב, מוטי עובד מבקש לתקן אותנו, הסרט אקסודוס נוצר בשנת 1960. כך הוא כותב, אני לא יודע, ולא כפי שנאמר 1970. סליחה. בגלל שנה אני לא יודע מה זכרתי, לא זכרתי. אז בסדר. תודה לו על התיקון. אבל יפה שמעלים, אתה יודע, מהעבר, מהבוידם. אבל הפואנטה בסרט זה שלערבים קראו ערבס. זה הפואנטה, זה סרט שבכל זאת, זה לא לפני 2000 שנה, זה היסטוריה שיש אנשים שחיו פה לפני שנים. גם לורנס איש ערב, אתה רוצה להזכיר סרטים מאז. נכון, לורנס איש ערב, כן. כן, אפשר. טוב, כותב היום ליברמן מצייץ, אם דיברנו כבר על ציוצים, עדכון מהמליאה, ברגעים אלו הליכוד, כחול לבן, ש"ס ויהדות התורה, הפילו הסתייגות שהגישה ישראל ביתנו למתן דמי אבטלה לעצמאים. על ההסתייגות שהגשנו להחלת ריבונות על בקעת הירדן, כל סיעות הבית הצביעו נגד, מלבד חברי הכנסת של ישראל ביתנו, אצל נתניהו דיבורים לחוד ומעשים לחוד. כל פעם שליברמן מדבר על כסף, אני נזכר שהאיש הזה בעצם הביא אותנו למכה הזאת של בחירות שלישיות. כל פעם ש... בסדר, אני כמובן מסכים, אבל כל פעם שליברמן מדבר, אני נזכר שהבן אדם עד לפני חודש וקצת הלך יד אחת עם תומכי טרור שפלים, עם מתדלקי רוצחים, איך הוא בכלל מעז לפצות את פיו ולהגיד שרק סיעת ישראל ביתנו הצביע על החלת ריבונות. הבן אדם הזה הצביע ביחד על חוקים ובוועדות, על דברים השפלים והבזויים ביותר, ביחד עם חברי הכנסת הערבים, ביחד עם איבא יזבק ואופר כסיף, שהוא יהודי לכאורה, ועוד אלף אחד. יהודי, לא לכאורה, מה זה לכאורה? בסדר, אז אני מתנצל. אז כל הדברים האלה, והוא בכלל עדיין מעז להעביר ביקורת, זאת עזות מצח מהמדרגה הראשונה, ובטח ובטח שהבן אדם הזה, שרוב מצביעיו נמנים על גוש הימין, הוא זה שערק לגוש השמאל, והוא זה שגרר אותנו לכמה וכמה מערכות בחירות, אבל חשוב לציין, שאם הגוש הימני האמיתי היה יוצא יותר להצביע, כנראה שם מקום 59. הילד, בדקה שנותרה לנו עד להפסקה, תוקפת גם אחרי הציוצים של ליברמן, שם גם לא מעט ימניים מגיבים לו. כל דבר, לגמרי, בום, ישר על הראש. לגמרי, גם אני מגיבה לו, אני מתפלא שהוא לא חסם אותי בכלל, כן? אבל... האמת, לזכותו של ליברמן יאמר שהוא לא חוסם. אני חושב שהוא לא חוסם. אבל עכשיו נראה לי שהוא מנסה לגנוב ליאיר לפיד את הג'וב של המצייץ הפופוליסטי. יש עכשיו תחרות ביניהם קשה. זו תחרות טובה, אתם שיתחרו ביניהם. מי יהיה יותר פופוליסטי, הוא או לפיד? לא, התחרות היא מי פחות יושב בממשלה. בדיוק. זו התחרות של השנים האלה. טוב, איילת, סלי כהן, תודה רבה. עוד נצרף אותך בהמשך. בשמחה. מעניין לשמוע. בשמחה. בינתיים, חברים, שוב, תעקבו אחרינו. גם, אתם יכולים להיכנס גם טוויטר שלי ושל אחרים, של ערוץ 20, תעקבו, של 0404. יש שם כל הזמן דיווחים, אם אתם לא מקבלים בצורה אחרת, אתם יכולים לקבל מהלך היום, זה קופץ ישר לסלולר, אפשר להשתיק, אפשר זה. אבל בעיקר, תתחילו להגיב, תגיבו שם. כל עיתונאי השמאל נמצאים שם, ואתם יכולים לעשות את העבודה יחד כמו כולם. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. הנושא של הנגשת מערת המכפלה, כתבו לי גם בימים האחרונים חבר'ה מחברון, תדברו על זה, זה חשוב. היישוב היהודי בחברון צריך לומר. תראה, המצב שם הוא הזוי. למה? אני יכול להבין שיש מחלוקת פוליטית במדינה לגבי החלת ריבונות על יהודה ושומרון, אני כמובן בעד, יש כאלה שהם נגד. אבל יש דברים שהם פשוט רוע. עכשיו מגיע בן אדם על כיסא גלגלים ורוצה להתפלל במערה. אז אפשר להגיד, לא נורא ירים אותו, שזה בעיניי לא נעים לו ולא נעים לאנשים, ומי שמכיר את המערה יודע שיש שם יותר משתי מדרגות. מה אם זה בן אדם שיש לו כיסא גלגלים חשמלי כזה כבד? בוא, אז לא תמיד זה אפשרי. יותר מזה, מי שמכיר את מערת המכפלה יודע שיש שם אזור פתוח. יש כבר גג מזכוכית יפהפה מוכן שרק צריך לשים אותו, אבל לא מוכנים לעשות את זה. אבל הנושא של ההנגשה הוא באמת הכי כואב. לא רוצים החלת ריבונות ביהודה ושומרון, בסדר, תיתנו במקומות מסוימים שבאמת מדובר בהנגשה לאנשים צרכים מיוחדים את הדבר הזה. למה לא? במשך שנים דיברו על זה. אגב, לא ביקשו אפילו תקציב ממשלתי.
אמרו, נעשה את זה בצורה פרטית, מכספים של תרומות. איפה, אני לא צריך להבין את הרוע הזה, להגיד לא עושים את זה. וסוף כל סוף, אני מקווה, נחכה לראות שבונים את הרמפה, התקבלה ההחלטה. להגיד שלא מנגישים מקום שהוא אתר קדוש, אגב, הדעה האישית שלי, המקום הכי יפה שיש במדינה. כשאני מסתכל על המערה מהמדרגות למטה, המקום הכי יפה שאני יכול לחשוב במדינת ישראל, בניין שקיים 2,000 שנה, חייב להגיד משהו. פעם הייתי בארצות הברית, מי שאמרה לי, זו עיירה מאוד עתיקה, היא כבר 200 שנה פה. אמרתי, מה זה 200 שנה? זה חדש מהניילונים בתפיסה שלנו. מערת המכפלה, מקום עם היסטוריה כל כך עשירה, לא מונגש לאנשים צריכים מיוחדים. איפה ההוגנות? איפה האכפתיות? אז אני באמת רוצה לפרגן לכל מי שעסק במלאכה הזו, שסוף כל סוף, לכל הפחות אומרים, שמנגישים את זה, זה דבר שצריך לעשות ב-67. עכשיו אני רק צריך להגיד מילה אחת, שהנגשת מערת המכפלה, לא בנט, לא שקד, לא נתניהו, לא אף אחד. כאן באולפן הזה. כאן באולפן הזה, האולפן הזה שהיה בתל אביב, באולפן הפתוח, לפני שנה וחצי בערך, התעצבנו על הנושא הזה, חפרנו עליו יום-יום, ישב לידי איתמר בן גביר ואמרתי לו, תגיש מכתב בעניין הזה, יחד עשינו את זה, הוא הגיש מכתב, ואז נזכרה, אני חושב גילה גמליאל, זאת הייתה שצריך תקציב לעניין הזה ונסדר תקציב, פתאום כולם התעוררו כי ראו עליהם על העניין הזה. זה הוא צריך לעשות לפני 200 שנה, לא עכשיו, וזה לצערי נולד בגלל המאבק שלנו. זאת האמת, צריך לשים את הדברים על השולחן, אבל קודם כל, עד שאנחנו לא רואים את זה, גם בנוי, ופה צריך גם המקום לפרגן לשוטרים, לוחמי משמר הגבול וחיילי צה"ל. אתה רואה שוטרים בחברון, לוקחים את כיסא הגלגלים ומעלים את המבוגרים או את הבעלי מוגבלות, את כל המדרגות האלה, ואני הייתי לא מעט פעמים מערת המכפלה, אתה בכלל בכושר סי, אתה עושה מרתונים אמיתיים, אבל עדיין מתנשפים שם. בוודאי. זה כמות אדירה, והם לוקחים, החיילים, בעיקר שוטרי חברון שם, וגם אגב, לוקחים את הכיסאות גלגלים, ומעלים אותם ככה עד למעלה, אחר כך באים להוריד, פשוט מראה יהודי מדהים. אני רוצה עוד מילה, באמת, מפרגן להם מפה עוד מחרתיים, אבל זה לא אמור להיות ככה. זאת אומרת, אני רוצה, אני באמת אנסה לחשוב על ההוגנות. אדם מבוגר צריך להתפנות. מה הוא אמור לעשות עכשיו? אני לא מצליח להבין את הרוע הזה. אני חושב שמדינת ישראל לא עשה מספיק כדי להנגיש הרבה דברים לאנשים עם צרכים מיוחדים. למה בגלל שזה משהו דתי, לאומי, אז מתייחסים לזה עוד יותר בפחות מכל מקום אחר? אגב, לא ביקשו תקציב מהמדינה. ביקשו את האישור לבנות את זה. בגלל שזה ביהודה ושומרון, אמרו, אתם לא יכולים לבנות רמפה לאדם על כיסא גלגלים. זה נראה לי פשוט, אתה יודע, יש מקומות שאפשר שנייה אחת לשים את הוויכוח האידיאולוגי בצד. אני חושב שאם זה היה מהדבר ההפוך, אם היו אומרים לי, יש אדם ערבי שמבקש עכשיו, לא יודע מה, להנגיש לו, הייתי אומר, חבר'ה, צריכים לקבל את זה. אני... בקצרה, כן. כן, אני רק רוצה להגיד שבעיניי ההודעה של בנט על הנגשת מערת המכפלה היא ספין פוליטי ותו לא, עד שאני לא רואה את המערה מונגשת. מבחינתי, הוא וקודמיו, גבי אשכנז, ובתור יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, הכל ספינים. הבעיה זה לא רק הנגשת מערת המכפלה. הבעיה היא שמדינת ישראל לא מכירה בארץ ישראל. הבעיה שאנחנו כבר עסוקים עשרות שנים בלהתנצל שאנחנו נמצאים בארץ שלנו. זה הנגשת מערת המכפלה, זה כל התשתיות ביהודה ושומרון, זה כבישים, זה תשתיות מים, תשתיות חשמל, תשתיות סלולר, שפשוט מדינת ישראל מתעלמת מהם. יש אזרחים סוג א', יש אזרחים סוג ב' שגרים ביהודה ושומרון ולא מנגישים להם את מערת המכפלה ולא פותחים את השוק החדש בחברון ולא דואגים להם לכבישים, שאני מדבר על רכבות, ואפילו מוסדות אקדמיים היה צריך בגצים בשביל שיכירו בהם כאוניברסיטאות. אז מדינת ישראל צריכה להכיר בארץ ישראל, כי זה הארץ שלנו, זה הבית שלנו, ובבית לא משפצים רק את הסלון, משפצים את כל הבית ודואגים לכל תושבי הבית. טוב, בואו קצת נעדכן בעניינים המעניינים. הליכוד וכחול לבן מוצאים כרגע הודעה משותפת. ראש הממשלה בנימין נתניהו ויושב ראש כחול לבן, חבר הכנסת בני גנץ, סיכמו על הקמת הממשלה והשבעתה ביום רביעי בשבוע הבא, זה 13 במאי, זאת לאחר השלמת תהליך החקיקה הלילה, ועוד הלילה, חברים, עוד הלילה, בגץ יפרסם את החלטתו בעניין הטלת המנדט על ראש הממשלה בנימין נתניהו. תראה איזה יופי, זאת אומרת שאם עוד הלילה הם יפרסמו, זאת אומרת שיש להם כבר החלטה. אתמול, שלשום, הם רק מחכים לתת בראש דקה האחרונה, כאילו אנחנו קובעים, אפילו אם ניתן לך, אבל אנחנו קובעים. איך בגץ פתאום 11 שופטים הלילה, רק בגלל שעכשיו הודיעו על הקמת הממשלה ביום רביעי, איך פתאום בגץ כבר הלילה עם הודעה וכבר הספיק להדליף לכמה עיתונאים מקורבים?
טוב, אני לא חושב שבג"ץ הוא באמת הצד של הטובים, ונראה לי שזה באמת מה שקורה לאנשים בקישקה, בבטן. יש קבוצה במדינת ישראל שאומרת בג"ץ רע, יש קבוצה בישראל שאומרת בג"ץ טוב. השיח הזה הוא לא נכון לחברה. צריכים לראות מה הסמכות של בג"ץ, מה הוא יכול לעשות, מה הוא לא יכול לעשות. מה שעצוב לי זה שבאמת, אני אומר את זה שוב, הביקורת שלי כלפי הימין, זה שהם לא יודעים למשוך את האנשים מהמרכז, אומרים להם, חבר'ה, זה לא בעיה של ימין מול שמאל, זה בעיה שבגץ עושה משהו שהוא לא בסמכות שלו, ועכשיו זה יוצא כרגע נגד נתניהו, זה יכול להיות מחר נגד כל אחד אחר. אתה יודע מי אמר את זה יפה? לפיד, אבל לא יאיר לפיד, אבא של טומי לפיד, זכרונו לברכה, הוא מניסה להסביר, אתם מבינים שמה שאתם עושים פה זה לא דמוקרטי. אם אני יכול רק במילה אחת למה שאלל אמר קודם, אני כל כך מסכים איתך, אבל אני רוצה לצמצת את זה בשתי מילים. החלת ריבונות. כן, הלוואי שזה יקרה, אני רק רוצה בנושא הזה להגיד שלדעתי לא נסתם הגולל עדיין עם בגץ, לאחר שהוא יפרסם את החלטתו, כנראה שאין שום מניעה שבנימין נתניהו ירכיב את הממשלה הבאה, הוא גם ייתן את דעתו ואת החלטתו בנוגע להסכם בין הליכוד לכחול לבן. אני צופה שב-24 שעות הבאות תהיה איזושהי התרחשות פוליטית ואפילו איזושהי דרמה קטנה, כי להערכתי בגץ לא ייתן את התענוג שהממשלה הזאת תקום בלי איזושהי פסילה של איזשהו סעיף מהותי, שבעיקר יביא את הליכוד לאיזשהו מקום שהוא יצטרך להידרש ובאמת להחליט האם הוא הולך עם ההסכם הזה עם כחול לבן עד הסוף, או שמה אנחנו נראה איזשהו שיר. כן, ועוד משפט, אני חייב לך, אדוני ראש הממשלה, תודה, אבל לא תודה על הממשלה הזאת שאתה מקים לנו. אני לא רציתי את הממשלה הזאת מסכים. לראות אותה. זו ממשלה של, רק לפני חודש, חודשיים, דיברנו פה על גנץ. ראינו, שמענו דברים, שמעתם דברים. אתם יודעים מי האנשים האלה, אשכנזי פרשת מנדלבליט, ניגוד העניינים. כשאתה, אדוני ראש הממשלה, אומר על גנץ שמאל חלש, ועכשיו אתה מרכיב את הממשלה, אז אתה תומך בשמאל חלש? לא יודע. עם כל הכבוד, אני מאוד מכבד, מעריך את ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני חושב שבעת הזאת אין לו מחליף. אבל הממשלה הזאת ממשלה שרוב עם ישראל, הרוב שהצביעו רוב העם היהודי, לא מעוניין בה. גם לא רוב העם היהודי. בכלל, גם אנחנו רואים שגם בשמאל חצי שמה לא מעוניינים. לפיד, ליברמן וחבריהם. וזו ממשלה שעם ישראל לא רצה. צריך לשים את הדברים על השולחן. זה נכון שאולי אין לו ברירה אחרת, אבל יש ברירה אחרת. ואגב, בדיוק בגלל זה, אני חושב שבגץ יאשר את זה. זאת אומרת, אם בגץ היה אומר, אני לא מקבל את ההסכמים הקואליציונים, כנראה היה סבב רביעי של בחירות, רוב הסיכויים שגוש הימין היה גדל, ומה היה הנושא הכי לוהט? בית המשפט העליון. ובית המשפט העליון, בסופו של דבר, יש שם אנשים שגם להם יש שכל בקודקוד, לא תמיד פוסקים לדעתי נכון, אבל בכל זאת יכולים להבין את מה שאני מבין, ולכן מה שאני חושש ממנו בעיקר, זה שהם יגידו, בגלל הקורונה, ובגלל שיהיו שלוש מערכות בחירות, שאלה שיקולים זרים לחלוטין, כי הם לא קשורים לחקיקה, אבל זה מה שהם יאמרו, ואז יאמרו, אנחנו לא פוסלים, למרות שבעיקרון בית המשפט יכול להתערב בהסכמים קואליציוניים, וככה בית המשפט העליון מגדיל את הכוח שלו, ובעצם אומר שמותר לו להתערב בהכל, במדינה דמוקרטית, ליברלית, מי שאמור לקבוע זה העם, הוא עושה את זה בעזרת הנציגים שלו, בגלל שאנחנו משטר פרלמנטרי ואין לנו מפלגה אחת שיש לה יותר מ-61 מנדטים, אז עושים הסכמים בין מפלגות, קצת נותנים, קצת לוקחים, זו הפוליטיקה, זו אמנות הפשרה. כשבית המשפט העליון אומר, אני יכול להתערב בהכל, אז נוותר על הנושא הזה של הבחירות, נגיד ל-11 שופטים שהם החליטו על התקציב ושהם החליטו על יהודה ושומרון, וזהו, נסגור את הבסטה. ולכן זה בעיה. יש איזשהו גם סיכוי שבג"ץ ישאיר איזשהו פתח בהחלטה שלו להתערבות עתידית, ורק אני רוצה גם להתחבר לדברים של בועז, שזה לא רק אותה אנשים שמסתירים, הקלטות, מנדלבליט, אשכנזי ודברים. זה אנשים שגרמו לאוכלוסייה שאולי הכי קרובה לליבי במדינת ישראל, המשפחות השכול, גרמו ביזיון. הם אלה שהלכו ועשו מסע ומתן עם אנשים שתומכים ברצח יקיריהם. הם אלה שגרמו להם כאב ודמעות, ועל כן, לדעתי, יש איזשהו עוד קלון ערכי שלא מגיע להם להיות חלק מממשלת ישראל. טוב, מעניין הנושא הזה, וג'רפי יחיאל, יחיאל ג'רפי, אבל לא טועה מחוץ לארץ, אני לא זוכר מאיפה, הוא כותב, איזו אפשרות קיימת לפיתוריו של היועמ"ש? אולי קיימת אפשרות, אבל יש שם דגים, אמרנו, אז יחששו להתעסק איתו. יש פה אתגר שהוא לא קשור רק ליועמ"ש, יש כאן משהו מערכתי. שהוא היה יכול לפתור המון בעיות במדינת ישראל, גם בעיות ביטחוניות, גם בעיות כלכליות, בעיות של יעילות, וזה מנגנון השירות הציבורי. אפשר להגיד למה שר שלא מרוצה מהיועץ המשפטי שלו, לא מפטר אותו. אז האמת היא, ויש לי לפעמים הרבה ביקורת כלפי נבחרי הציבור, הוא לא יכול, מכיוון ששר יכול לפעול רק על פי מה שהחוק מאפשר לו.
והחוק קובע ששר לא יכול לפטר את היועץ המשפטי שלו, היחיד שיכול לפטר את היועץ המשפטי זה המנכ״ל. עכשיו, זה אומר שבדרך של תחכום, כלומר, לו המצב היה הפוך, לו היה שר מהשמאל ויועץ משפטי ימני, שאגב, אני מניח שהיה הולך פשוט על פי החוק, כי להיות ימני במשפטים זה ללכת על פי מה שמותר, והשר לא היה אוהב את זה, הוא היה אומר למנכ״ל, או שאתה מפטר אותו או שאני מפטר אותך. אפשר למצוא לזה כל מיני דרכים, וזה לא בסדר, אבל היה אפשר לעשות את זה. מה שצריך לשנות זה את דרכי ההעסקה והפיתורים והגמישות שיש במגזר הציבורי בכלל. זה נכון לגבי מורים, זה נכון לגבי יוצאים משפטיים, זה נכון לגבי כולם, כי אני לא יכול לבוא בטענות לשר שאומר, מה אתה רוצה שאני אעשה? איפה תראה לי בחוק שלי מותר כרגע לפטר את היועמ"ש שלי? היועץ המשפטי לממשלה זה דוגמה אחת מבין המון דברים, ואפשר לראות את זה אגב, אני לא זוכר כבר כמה אנשים חתמו על המכתב שהם לא מרוצים מהמשנה לשעבר, אני צריך להגיד עכשיו, רואים שזה לא, זה לא בן אדם אחד, זה דבר מערכתי. דבר מערכתי, אנחנו בינתיים נמשיך עם השידור, עוד מעט צריכה להיות החלטת בגץ בנושא של ראש הממשלה, הטלת המנדט וגם הרכבת הממשלה, יום רביעי הבא. אנחנו כמובן עוקבים בדריכות אחר הנושאים האלה. שוב, אתה, לפי הערכה שלך, בגץ הולך... זה אימור. עם הרצון שלו. אני אגיד לך מה, אני יודע שיש דברים שאני מבין בהם, ואני יודע שיש דברים שאני לא מבין בהם. מה יקרה בעתיד, אני לא יודע. אני מניח שמה שיקרה זה שבגץ לא יפסול את זה. יהיה לו קשה לפסול את זה בצורה כל כך בוטה. אבל אני חושב שהוא ישתמש בזה כדרך להגדיל את הכוח שלו, ולא משהו שיגרום לציבור לסנוע אותו. אגב, בגץ יודע לעשות את זה יפה מאוד. כשדיברו על הנושא של הסכם שליט, פתאום בגץ אמר, אנחנו לא מתערבים בזה. למה בזה בגץ לא התערב? כי אם הוא היה אומר שכן לעשות את העסקה, אז חצי מהם היה פחות מחבב אותו. אם הוא היה אומר לא לעשות את העסקה, חצי אחר היה פחות מחבב אותו. בגץ בכל זאת, אם מישהו חושב באמת ששופטים הם כל כך תיאורים ואין להם שום אינטרס אחר מלבד מציאת האמת והצדק, אז נראה לי שהוא נורא נורא תמים. לבגץ יש אינטרס, כמו כל גוף, שיש לו אינטרס להגדיל את עצמו ולעשות לו, שיהיה לו כמה שיותר כוח. הרי היו כל כך הרבה הצעות לאורך הדורות, ממי שכן התעניין בזה. אמרו, בוא נעשה בית משפט נפרד לחוקה, כמו שהקיים במדינות מסוימות. לא קיבלו את זה. אמרו, בוא נמנה שופטים על פי הפוליטיקאים, כמו שהקיים במדינות אחרות. לא קיבלו את זה. אמרו, בוא נגדיל את כמות השופטים, כדי שיהיה יותר מגוון דעות. לא קיבלו את זה. זאת אומרת, יש להם, הם לא, הם בני אדם כמו כולם. לא רק שהם בני אדם כמו כולם, קיים משהו שכל פעם אני אזכיר אותו בבית משפט העליון שלנו, שנקרא ועדת השתיים. ועדה חסויה. שנמצאת בה נשיאת בית המשפט העליון ועוד נציגה, שהוועדה הזאת בעצם יכולה לפסול. רן עכשיו רוצה להיות שופט במדינת ישראל. יכולים לפסול אותו, ואת הנימוק אף אחד לא ידע, כי הוא חסוי. אז שופטים, כמו שאתה אומר, הם בני אדם, כמו אנשי תקשורת, ואני תמיד גם אסביר את זה, כמו שאין שופט שהוא אובייקטיבי מבחינת אג'נדה והשקפת עולמו, גם אין איש תקשורת כזה. וכמו שאנחנו, מותר לנו כגוף תקשורת שהוא נחשב מהצד הימני של המפה, להביא את האג'נדות שלנו ואת האמת שלנו הנקייה בצורה ישרה, אותו דבר גם השופטים, ואם מישהו חושב שבאמת הם שופטים אך ורק על פי מה שכתוב להם בספרי החוקים. אז אחד השיעורים הראשונים בחוק ומשפט, שגם חוק הוא דבר שהוא ניתן לפרשנות, לכאן ולכאן, כי אם החוק היה ברור, בהיר, ובצורה כמו שהוא כתוב, שחור על גבי לבן, אז כנראה שלא היו דנים היום ולא היינו צריכים לחכות להחלטה האם פוסלים את ראש הממשלה מלהרכיב ממשלה נוספת, כי אין שום חוק שאומר שאפשר לעשות את זה גם אם מוגש נגדו כתב אישום. טוב, חברים, קודם כל אני מעדכן אתכם, אנחנו לא עוצרים את השידור, אנחנו נחכה ונראה מה מתקדם. בואו נמשיך לפחות כדי לראות לאן זה הולך. זה צריך לומר, זה מוזר לומר את זה, רן, אבל זה לילה דרמטי שקופים עלינו. הלילה הדרמטי... זאת אומרת, אנחנו זה... חשבנו שגמרנו את הדרמה, סליחה שאני קוטע, חשבנו שגמרנו את הדרמה בבחירות, אבל לא. אני חייב לומר לך, הלילה שהיה מאוד מאוד דרמטי מבחינתי, זה דווקא היה נושא של יולי אדלשטיין, והעובדה שבגץ התערב בענייניו. זה מבחינתי הייתה נקודת הקצה בעיניי של המהפכה החוקתית. אגב, היא לא התחילה בשנות ה-90, בית המשפט העליון התערב מאז ומעולם בדברים בישראל, זה פשוט צבר תאוצה כל כך משמעותית מאז המהפכה החוקתית, מאז חקיקת חוק יסוד כבוד אדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, ופסק דין מזרחי כמובן, שזה פשוט משהו שכבר מתחיל להיות לא נוח. אבל באמת מגיעים לסיים חדשים. יש שאלה, האם מותר לבית המשפט העליון להתערב בהסכמים קואליציוניים? אגב, אני חושב שהתשובה היא לא, אבל נניח שכן. אני רוצה להבין על בסיס מה. יש כלל בכל מדינה דמוקרטית ליברלית. לאזרח מותר לעשות הכל, חוץ ממה שאסור על פי חוק. מותר לך לנגן בגיטרה, מותר לך לנגן בפסנתר, מותר לך לאכול, מותר לך... הכל, חוץ ממה שאסור. לעובד מדינה,
מותר לעשות רק מה שהחוק אמר לו שמותר לו. שום דבר מעבר. הוא לא אמור לחרוג מהגבולות העשייה שלו. כלומר, אם יש עכשיו פקיד שומה במס הכנסה, הוא אמור לטפל בתיקים שלו, הוא לא אמור ללכת ולתת למישהו דוח חנייה, כי זה לא התפקיד שלו. גם לבית המשפט העליון יש תפקיד מוגדר. התפקיד המוגדר הזה כנראה מוגדר רק במעין הסכמה שבעל פה, ולא לא בצורה מפורשת. צריכים לחוקק איזשהו חוק יסוד החקיקה שלא עובר כרגע, עוד כמה פסקות התגברות וכן הלאה, ובמדינת ישראל לא יודעים מה התפקיד הזה של בית המשפט. למה אני מתכוון? יש מדינות שיש בהן חוקה. כשיש חוקה אז אין בעיה. בישראל יש מחלוקת האם יש חוקה או אין חוקה. והשלושת הדעות בגדול, דעה אחת אומרת אין חוקה, כי אין מסמך אחד שכתוב עליו חוקה. דעה השנייה אומרת יש חוקה, אלה חוקי היסוד, מי שמכיר החלטת הררי מ-1950, לא מסכים על חוקה, נכתוב את זה פרק-פרק, ויש דעה רווחת שיש לנו מעין חוקה, כלומר חוק יסוד הוא מעל חוק רגיל. אז יש לבית משפט תפקיד, יש לו מקום, קודם כל הוא צריך לפתור סכסוכים, כשפלוני ואלמוני רבים, הערכאה הסופית היא בית המשפט העליון, והוא גם צריך להיות מקום שבו אנשים פונים כדי להתערב ברשויות. החוק הזה שחוקקו פוגע לי בחוק יסוד. בסדר גמור, מה מסמיך אותם אבל לדבר בחוקי יסוד? עצם העובדה שבית המשפט העליון עוד מעט חושב שהוא יכול לדון בחוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי, מאיפה הוא שואב את הסמכות הזו? אם הוא אומר זה לפי הערכים שלי, אז הוא ביטל לחלוטין את הדמוקרטיה, ולכן זה כל כך דרמטי. כי זה בעצם אומר שבית המשפט לוקח על עצמו סמכות שלא על פי חוק. במובן האבסורדי, כי יש אנשים שאומרים, בית המשפט העליון, הוא מגן על הדמוקרטיה. לא. אולי יש לו ערכים מאוד מאוד נחמדים לפעמים, אבל הוא כרגע פועל נגד הדמוקרטיה, כי דמוקרטיה אומרת שהעם קובע את העתיד שלו על ידי הנציגים שלו ברשות המחוקקת. אנחנו נמשיך להתעצבן ואנחנו נמשיך לכעוס על כל הדברים וכל העוולות האלה, אבל יש אמת שהיא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו רוב העם. אז אנחנו, אני לא מתבייש, אני איש ימין. אנחנו רוב העם. אנחנו הולכים ויוצאים ומצביעים. ומה שאנחנו מקבלים בפועל זה אג'נדות שמאל בניהול המדינה על ידי פקידים. אנחנו הייתה לנו את האופציה לעשות שינוי מהותי ומשמעותי במערכת המשפט, ולא עשינו אותו. ויתרה מכך, גם עכשיו שהולכת לקום קואליציה, הסוגיה המשפטית בכלל לא נדונה. כי בא הצד השמאלי במפה ואמר, אין על מה לדבר, זה הולך להיות בידיים שלי. והצד הימני אמר לו, בסדר, אני מוכן להתפשר. ופה הטעות, אני חוזר למה שדיברנו על אמיר אוחנה. עם הסעיף הראשון, בהסכם בין הליכוד לבין כחול לבן, היה שר המשפטים אמיר אוחנה, בוועדה למינוי שופטים יהיה רוב מהצד הימני של המפה. מפה, בואו נדבר על הרבה דברים כאלה ואחרים. נדבר על כלכלה, על בריאות, על ביטחון. יש לכם אג'נדה ביטחונית אולי כחול לבן, שנשמע אתמול בועז אמר, ירו רקטה, אשכנזי, גנץ. איפה אתם עכשיו שתבקרו את בנימין נתניהו? חשוב גם להזכיר אגב שאתמול ירו רקטה על מדינת ישראל. והדברים האלה באמת, הצד הימני של המפה כאילו מוותר עליהם מראש. אז אני אומר, אם לנו, לציבור הימני, מאוד מאוד מפריע, האג'נדה הזאת שמחזיקה במערכת המשפט, שפוגעת בטח בחופש הפרט ובטח באג'נדה שהרבה מאיתנו רוצים שתתממש. ובסופו של יום אנחנו גם לא מספיק יוצאים ומפגינים על הדבר הזה. אז איך הדבר הזה ישתנה? אנחנו נשב באולפנים, נשב תחת פלורסנטים ותחת פנסים, נזעק אמת שהיא נחלתם של הרבה מאוד מהציבור שנמצא במדינת ישראל, אבל שום דבר לא ישתנה מהסיבה הפשוטה, שלנבחרי הציבור לא מספיק חשוב, מה שהעם לא מספיק צועק. אני רוצה רק על דבר אחד טיפה לחלוק עליך, זה לא ימין ושמאל. זה באמת דמוקרטיה ולא דמוקרטיה. אני אתן לך שתי דוגמאות. פרופסור דניאל פרידמן, שר המשפטים לשעבר, הוא בשום צורה לא איש ימין. הוא איש שמאל, הוא באמת, בכל דעותיו הוא איש שמאל. הוא פשוט אומר, אני מבין דמוקרטיה, בכל זאת פרופסור למשפטים, והוא אומר, יש פה בעיה. חיים רמון, אני לא חושב שאפשר לומר שהוא איש ימין, בשום צורה. הוא אגב, אומר את זה גם. נשאר איש שמאל, אבל אומר, חבר'ה, אתם צריכים להבין שאתם מתנהגים כאן בצורה שלא נכונה. ואני אומר את זה שוב, הביקורת שלי כלפי הימין, זה שהוא לא לוקח את אנשי המרכז ואפילו מרכז שמאל, ואומר להם, חבר'ה, בואו נחליט מה כללי המשחק שאנחנו רוצים שיהיה. יש לנו ויכוח ערכי. לא יודעים להחליט על משהו. מי אמור לקבל את ההחלטה? אם אתם אומרים שזה בית המשפט העליון, בואו נעשה ניסוי מחשבתי. יש אנשים שמשפטנים מאוד מאוד טובים מהימין. יש את שפטל, איתמר בן גביר, אנשי משפט מעולים, גם השמאל יסכים על זה. נניח שהם יהיו שופטי משפט העליון, יהיה לך 11 שופטי משפט עליון, שכולם איתמר בן גביר, שפטל וכדומה. אתם עדיין רוצים שהם יקבלו את המילה האחרונה? אם מי שמתווכח איתך אומר לך לא, אז אתה אומר לו, אז אתה כרגע מדבר מפוזיציה. כרגע זה משרת את האג'נדה שלך, ולא אכפת לך שזה נגד האידיאולוגיה האמיתית של איך דמוקרטיה צריכה להיות. אתה מזקק את דבריי, זה לא שאתה לא מסכים.
אני פשוט אומר שכרגע אותם אנשים, בטח במערכת המשפט, רובם משרתים את האג'נדה של אנשי השמאל. כן. לכן לאנשי השמאל נוח שהם נמצאים וקובעים ומחזיקים. לכן, ולצערי, מה שקורה שלימין הוא כאילו מקבל את המצב בסוג של הכנעה, אומר העיקר אני אשאר בשלטון ואני אמשיך להתעסק בכל מיני זוטות, במקום באמת להתעסק במה שיכול לעשות פה תיקון עוול היסטורי של שנים על גבי שנים, וזה מה שלעניות דעתי נכון וצריך להילחם עליו ביסוד המעלה. הדבר הראשון שהימין צריך באמת להתעקש עליו יותר מכל דבר אחר, זה אחיזה במערכת המשפט, כי הוא הרוב. והרוב במדינה דמוקרטית, כן, גם משפיע וקובע איך מערכת המשפט שלו תראה, זאת משמעותה של דמוקרטיה. כן, שואלים אותי מתי בדיוק ההכרעה של בגץ. אני נוטה להניח, אני לא יודע, זה הלילה בכל מקרה, אבל אני נוטה להניח שזה יהיה במהלך השעה הזאת, כי בגץ צריך רייטינג. הוא צריך שידברו עליו בערוצי התקשורת, לא? מהדורת חצות, ודאי. אחרת זה לא יקרה אחרת. ככה נראה לי, באמת בנושא הזה רננה כותבת, עצוב, עצוב, שמי שקובע את חיינו, אלה 11 שופטים, ש-90% מהם, ככה היא כותבת, זה אנשי שמאל. בוא נגיד שגם הימין שם זה לא כזה... זה לא משנה לי אם שמאל או ימין. זה משנה אבל הציבור, הציבור מסתכל על זה. זה לא משנה לי אם שמאל או ימין, משנה לי לפי איך הם פוסקים. מה אני מתכוון? אם היה מסודר במדינת ישראל, והיה ברור לכולם, מה שלי נראה מאוד מאוד ברור, שאיך שופט אמור לפסוק, על פי החוק, אז היה לו מרווח תמרון, אפשר להגיד הוא יותר שמאלני, הוא יותר ימני, הוא יכול לשחק עם זה טיפה. אבל ברגע שהם אומרים, מה שכתוב בחוק פחות רלוונטי, יש לי עקרונות אמורפיים, מה שנקרא בשפה המשפטית, האדם הסביר. מי זה האדם הסביר? זה אתה בועז? זה אתה הלל? זה לא אתם, זה השופט, הוא האדם הסביר, והוא מחליט מה נכון. זה יותר מטריד אותי, אני אומר יותר מזה, לפעמים בית המשפט העליון פוסק טוב. לפי הדברים הרגעים לסיים, לפי מה שאני רוצה, ואני עדיין לא טוב, אוהב את זה. טוב, מצטרפת אלינו על הקו דוקטור לימור סמימיין דרה, שעוסקת לא מעט בנושא הזה כמו כולנו. לימור, אני ואת ורבים בעם ישראל הלכו להצביע, שמנו כל אחד את הפתק שהוא שם, אבל הפתק האמיתי בידיים של 11 שופטים, שעוד מעט, אולי בדקות הקרובות, יודיעו לעם ישראל מה הם מחליטים, לא מה הוא מחליט. כן, זה באמת להיאמן שהמתח בסיאו, אחד הדברים שככה כתבתי, אני יכולה להגיד לך, למחר בבוקר לישראל היום, מאמר שכותרתו, לא כל הארץ פוליטיקה. אומרים לנו שהמהפכה הייתה מהפכה שיפוטית, אבל נראה לי שהמהפכה היא באמת להפוך את כל הסוגיות הפוליטיות, הסוגיות שיפוטיות, ובעצם להכריע את מה שהציבור היה אמור להכריע והדמוקרטיה אמורה להכריע על ידי הרכב מצומצם בעיניי של 11 איש. אז עצם זה שכולנו נמצאים עכשיו במתח, ועצם זה שכולנו עכשיו מחכים להכרעה, זה כבר אבסורד. אנחנו הולכים טיפה יותר אחורה, העובדה שבכלל העתירות האלה התקבלו ונדונו במשך יומיים שלמים, זה עוד אבסורד. ונותר רק לקוות שבגץ לא יוסיף חטא על פשע הלילה ויבין שמצינו את באמת את המערכה, את הקרקס הפוליטי, וזהו, ופשוט לשחרר את העם ואת הכנסת, לצאת לעבודתה ולהרכיב ממשלה אחרי תקופה כל כך ארוכה שבה היינו במערכות בחירות. לתת לאנשים הנבחרים לעשות את עבודתם, לסמוך על כן. שיקול דעתם, בדקות, שיקול דעתנו. לימור, בדקות הקרובות, ממש, כן. בדקות הקרובות תהיה ההחלטה של בגץ, וצריך לומר שפתאום שמענו מוקדם יותר שכחול לבן והליכוד יקימו ממשלה ביום רביעי, רץ לו בגץ מהר לפרסם את ההחלטה שלו, מניח שלא פתאום שמעו שהם מקימים ואז ישבו, זה משהו שכנראה כבר מוכן, ופתאום כן. עכשיו מוצאים, זה, הכל נראה פה... את יודעת מה, זה כבר מעבר לצחוק מאיתנו. יש החלטה לדעת. כן, כן, זה הכל נראה מתוזמן מדי, וזה מה שמטריד. שהתחושה היא שיש פה לוח זמנים פוליטי שבגץ עובד לפי, ולאו דווקא לוח זמנים משפטי, כפי שגם הדיונים היו דיונים פוליטיים, ולאו דווקא משפטיים. טוב, ההחלטה של בגץ, כן, אין... בגץ אין עילה משפטית להתערב, הערכנו את זה כאן באולפן, אני הייתי קצת יותר סקפטי, אבל אם אין עילה משפטית להתערב, וואו, זאת הכותרת, חברים, בגץ לא מתערב בעניין הזה. ראש הממשלה בנימין נתניהו... גם בהסכם. בגץ לא מתערב בעניין הזה, בכלל אין עילה משפטית, ואני חייב להודיע, לומר שזה הניסוח הזה, הדברים האלה, וכל העתירות שנדחו בשורה התחתונה,
עוד יותר מאכזב, אז למה בכלל דנתם אם אתם יודעים שאין עילה להתערב בעניין הזה? זו הנקודה, בועז, זה לצערי מה שהכי חששתי. אומרים, כרגע אין עילה משפטית, אבל באופן תיאורטי, אם הייתה עילה משפטית, אז בטח שלא תהיה בעיה. מה זאת אומרת? אתם אומרים לפעול על פי חוק, אתם הגדלתם את הסמכות שלכם כרגע. וגם בג"ץ כותב, אומר פה על העניין של ההסכם הקואליציוני, שגם למרות שהוא מעורר קשיים, הוא לא מתכוון להתערב גם בסעיפים האלה, והוא בעצם מקבל את התיקונים ואת העברות שנתנו לו. כלומר, שני ימי הדיונים הללו היו, בוא נאמר בצורה קצרה, מיותרים, ואולי כמו שעורך דין יושפט אמר, זו הייתה הזדמנות של בג"ץ לעשות פה הפגנת כוח נוספת, ולסמן לעתיד שאפשר לפנות עליו בסוגיות כאלה שאף פעם לא נדונו, אבל גם הפסיקה הזאת, שוב, מראה לנו שמפגן הכוח הפוליטי של בג"ץ התקיים, ההחלטה הוחזרה לבוחר, ואני מברכת לפחות על החלק האחרון. כן, מה שאולי מפריע לי ש... הליכוד וכחול לבן לפני יום, אתמול, שינו, או אתמול או שלשום, שינו גם את ההסכם קצת, את הדברים בגלל רוח בגץ. והנה בגץ אומר, אנחנו בכלל לא מתערבים בעניין הזה. יש כן, עוד... הממשלה עוד לא קמה, אולי נתניהו יכול ללכת לבחירות עכשיו, אף אחד לא יכול להגיד לו כלום, זה מעניין הנושא הזה. מעניין, אבל נראה שראש הממשלה בנימין נתניהו כבר לא ילך לשום מקום אחר, זה הכיוון היחידי. אגב, אין עילה להתערב, וצריך לומר את זה לימור, אם אנחנו ככה נכנסים כן. לפרשנות, אין עניין הזה להתערב, זאת אומרת, גם בעתיד כבר לא נתערב, אין לכם מה להגיש עתירות כאלה לארגוני שמאל כאלה ואחרים. נכון. וזה אומר שאם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואגב, נכון, העתירה הייתה על חבר כנסת שצריך להקים, לאו כן. דווקא השם נתניהו, זאת אומרת שאם תתפרק הממשלה הזאת בעוד חודש, חודשיים, שלושה, היה ותקום ביום רביעי הקרוב, תתפרק, וגם לפי ההסכם, אני לא טועה, אם מתפרקת גנץ, יהיה ראש ממשלה בינתיים, עד לממשלה כן, אחר כך, אבל ראש הממשלה נתניהו יוכל מיד להתמודד אחר כך. נכון. לפי, כלומר, לפי ההחלטה הזאת, לא מתערבים. כן, זו, זה חוק יסוד, לא מתערבים בעניין הזה. כן, אני רק חייב להגיד שזה מחזיר אותי לדין ודברים שהיה בין העורך דין קבלו של נתניהו לבין הנשיאה חיות. שהוא אמר לה באמת, אין עילה להתערבות, אין לזה שום אסמכתא חוקית, והיא השיבה לו שמדובר באמירה פופוליסטית. אז היום השאלה שלי, האם הנשיאה וביחד עם שופטיה פסקו פסיקה שהיא פופוליסטית? אולי? אני חושב שהם עשו בדיוק מה שנכון בשבילם. אני לצערי יוצא מאוד מאוכזב מפסק הדין הזה, מכיוון שזה מה שחשבתי שהם יעשו. הם בעצם אומרים, כרגע ספציפית אין משהו, אבל באופן תיאורטי הם יכולים להתערב בזה. כן. אז לכן, בועז, לעומת מה שאמרת, לדעתי כל עילה עכשיו, או נאמר, המוטיבציה של ארגונים שירצו עכשיו להגיש עוד עתירות רק הלכה וגדלה. כי מה שהיה ראוי שבית המשפט היה עושה על ההתחלה, זה לדחות את זה לסף ולומר, אין פה משהו... כן, אמירה ברם כאן כותבת משהו שמאוד נכון. אני מודה שלא ראיתי את ההחלטה, כי אנחנו כאן בשידור, אנחנו רק מקבלים מהאנשים שלנו את הפרטים, אבל... אמירה ברם כותבת מהם הוצאות ממש גבוהות לעותרים. אם לא נתנו הוצאות, זה באמת הזמן. אני לא מומחה משפט, לא זה, אבל, ונכון שיש להם כסף בלי סוף, אבל עדיין, הוצאות, הוצאות. הסיפור הזה עלה ים בכסף, שידורים ישירים, בלגנים. מה זה לא עשה לעם שלם? צריך לשים פה ים בכסף על הוצאות משפט מיותרות. אני לא מסכים איתך בקטע הזה. אני שוב, כשמרן, אני רוצה להיות הוגן בכל מקרה. הכסף כאן זה פינאץ של הפינאץ. מבקר המדינה הוציא עכשיו דוח. אבל זו אמירה, זו אמירה. אבל זו אמירה שלא הייתי רוצה שיעשו אותה כלפי ארגוני ימין. כן, לימור. כן. לא, גם צריך להזכיר שאנחנו לא מדברים רק על היומיים או השבוע האחרון, אנחנו מדברים פה על תקופה ארוכה שהשמאל הישראלי מטיח בימין על כך שנתניהו לא יכול להמשיך לכהן. ולא משנה כמה אנחנו טענו שיש חוק יסוד, סעיף אחד, סעיף שני, בחוק ממשלה, זה לא שינה. זאת אומרת, השקר הזה המשיך להלך בחלל האוויר ולהשמיץ את הימין ואת נתניהו בכל במה אפשרית ולהגיד שהוא לא יכול להמשיך לכהן. אז במובן הזה כן נחתם הדבר הזה, והסוגיה הזאת יורדת מהפרק בוודאות, נאמר את זה כך, לתקופה הקרובה, שאין שום עילה להדיח את נתניהו ואין שום אפשרות שלא לאפשר לו להקים ממשלה.
וזה דבר שהוא חשוב מאוד, זה גם נותן קצת רוח סולנים לארגוני השמאל, שהם מבינים ששוב, אני חושבת שהימין הראה שהוא יודע להתמודד פה, גם עמד נוכחה מול כל המאמצים האלה לגרום לדלגיטימציה בצד שלנו, להדיח את נתניהו למרות שבחרנו אותו, להריץ אותנו שלוש פעמים למערכות בחירות ולקוות שאולי נתעשת ונבחר מועמד אחר, זה לא צלח. ובמובן הזה, אני חושבת שזה כן ערב חשוב מאוד לכל מחנה הימין ולנתניהו. דוקטור לימור סממיאן דרש, אני מאוד מודה לך, תודה רבה על הדברים, ואני אגיד לכם שהכותרת, קודם כל התנועה לאיכות השלטון, אתם יודעים מה, לא בא לי לקרוא את ה... לא בא לי, כן, אבל הכותרת שאנחנו כותבים על המסך, שבגץ מכשיר את נתניהו להרכיב את הממשלה הבאה, זה הדבר שהכי מפריע לי, צריך לומר את האמת, מי אתם שתכשירו את מה שהציבור רוצה? מי אתם בכלל שתקבעו לנו? בדיוק, לכן אני חלוק כאן שלוש פעמים על מה ששמענו, אחד, יש כאן הורדת הדמוקרטיה, כי בגץ כאילו זה שמאפשר. דבר שני, אני חושב שהשמאל ייקח את זה רק למינוף, זאת אומרת שיש לו מה לפעול בעתיד. ודבר שלישי, אם אני לפני רגע אמרתי, רגע, יש פה משהו שמשרת את האינטרסים שלי, אבל במערכת אני לא יכול לעשות את זה כי אני הוגן, השמאל מאוד מאוד בקלות יצא נגד בגץ. צריך לזכור שכשבגץ אמר שלגיטימי לפנות את חן אל אחמר, אז זהבה גלון אמרה, ותמר זנדברג אמרה אותה גם כן, אולי אני טועה אחת מהן, אני בטוח, אמרה, לא צריך להקשיב לבגץ, אם לא שתיהן. זאת אומרת, השמאל, לעומת הימין, בדרך כלל מוכן לוותר על העקרונות של ההוגנות הזו, ולכן אני חושב שזה ממש לא יום חג לימין, זה יום עצב לימין, זה יום נוראי לימין, כי כרגע בגץ פוגע בדמוקרטיה, זה גם יום עצב לשמאל, הוא פשוט לא מבין את זה כרגע. אגב, אני גם מאוד קשה כן, עם הכותרת כרגע שיוצאת גם אצלנו על המסך, לדעתי זה בדיוק מה שבגץ רצה שיקרה ויתרחש, שבעצם הוא זה שמכתיב את הטון, הוא זה שגורם לממשלה לקום, הוא זה שבעצם מאשר את בנימין נתניהו ולא מעל 2 מיליון איש. זה מבחינתי הכותרת הערב. ומתחילים תגובות מימין חברים, למשל, השרה מירי רגב, טוב עשו שופטי ירושלים שלא התערבו, יש ריבון בישראל העם, והוא אמר את דברו. גברת מירי רגב היקרה, שרה שאני מעריך מאוד את עבודתך, העם לא אמר, זה לא מה שהעם אמר. העם רצה ממשלת ימין, 70% מהיהודים, אם העם מבחינתך זה גם השמאל והערבים, בסדר, אבל זה לא מה שרוב העם אמר, רוב העם רצה ממשלת ימין, העם לא פילל ולא רצה ממשלה שכזאת, אנחנו רואים את זה גם על פי סקרים שקרים, שאם הם אומרים את זה אז ברור שזה הרבה יותר, אנחנו רואים את זה בוודאי בכל התגובות שלנו כאן שאנחנו מקבלים. לאורך כל התקופה הזאת העם אמר את דברו לחלוטין ההפך, ובגץ זורם כנראה מה שנוח לו. אז זהו חברים, אחרת בגץ בעניין הזה, לצערנו ממשלה קמה על פיהם של 11 שופטים, הם מחליטים איזו ממשלה תקום, מי ירכיב אותה, כמה ולמה, לפחות בסעיף הכי רציני של כתב אישום, חוק יסוד, בגץ בפעם הראשונה ככה שם את זה על השולחן בצורה רצינית, הוא לא היה צריך להתערב בכלל, הוא לא היה צריך לדון, אבל אחרי שהוא דן, אמר במילים פשוטות, חברים, בעניינים כאלה אנחנו לא דנים יותר, כך הבנו מהסיפור, אתה אומר לא, אני אומר כן, בעניינים של כתב אישום, בפרשות דומות כאלה, פרשות שהן באמת לטעמי גם תיק תפור, אבל זה סיפור אחר. אז אם כן חברים, נסכם את התוכנית ואת הלילה הזה שיכול היה להיות דרמטי, הוא גם דרמטי בהקמת הממשלה אחרי שנה שלמה של בחירות, יום רביעי צפויה לקום ממשלה בישראל, אם לא היו שינויים של הרגע האחרון, אבל דבר אחד ברור, כל העתירות נדחו, בגץ לא מתערב בעניין הזה, ראש הממשלה בנימין נתניהו ימשיך לחיים בתפקידו בכל מקרה, אם תקום ממשלה ואם לא תקום ממשלה. בכל מקרה, ראש הממשלה, כל התקופה הקרובה והמשכה, יהיה ראש הממשלה בנימין נתניהו. עד כאן חברים, האולפן הפתוח, תודה הלל, תודה רן, תודה גם לכם שהמשכתם וצפיתם בנו. המשך צפייה מהנה, לילה טוב ושקט מירושלים, בירתנו הנצחית.